גאנה במערב אפריקה היא דמוקרטיה יציבה עם חילופי שלטון סדירים, בחירות כל ארבע שנים, כלכלה חזקה וכמעט אפס איומים, טרור מבחוץ או פשיעה חמורה מבפנים. על הרקע הזה, התמונות שמיד תראו וספק אם נראו מעולם, מפתיעות עוד יותר. בחדר קטן יחסית במשרדי סוכנות הביון המרכזית של גאנה, מוחזק ציוד החומרה של אחת ממערכות הריגול המתקדמות בעולם וגם השנויות ביותר במחלוקת. מערכת פגסוס של חברת NSO הישראלית. אלו הם צילומים נדירים של המערכת כפי שנתפסה והובאה למשרדי סוכנות הביון של גאנה. במקור, המערכת שכנה בדירת מסתור לא רחוק מחוף הים. מיד ננסה להבין מדוע הוחזקה שם ומה הייתה מטרתה. אני פשוט נתתי אישית להדריך את הלקוח הזה. הייתי שם כמה ימים, הדרכתי את הלקוח, על איך הוא משתמש במערכת. שמונה ישראלים, גברים ונשים, עובדי NSO, נכנסו בשנת 2016 לגאנה. הנה הם כפי שתועדו במצלמות בשדה התעופה במדינה. אלה הם צילומי הדרכונים והוויזות שקיבלו לשם ביצוע העבודה. השמונה התקינו והפעילו את מערכת התקיפה המשוכללת בעולם, שיודעת לחדור לכל מכשיר טלפון, לשאוב ממנו את כל המידע ולהפוך אותו למכשיר ריגול עוצמתי ללא ידיעת בעליו. NSO מעולם לא הפעילה מערכות בגאנה, בסדר? מעולם. NSO לא עבדה בגאנה, מעולם לא היה ל-NSO או לעובדיה קשר לאירוע הזה. NSO מעולם לא עבדה בגאנה, לא הותקנה מערכת בגאנה, לא הייתה מערכת, לא עבדה, כל המילים שאת רוצה, לא. בניגוד להחשות הגורפות והתמורות יש לומר של דובר החברה, מתיעוד רב שהגיע אלינו עולה כי החברה הישראלית שהמשרדים שלה שוכנים כאן מאחוריי בהרצליה, פעלה בגאנה במשך יותר משנה והתקינה בה את תוכנת הריגול. בדצמבר 2015 נחתם החוזה הזה בין NSO למתווך מקומי בשם ג'ורג' אופונג. תמורת 5.5 מיליון דולרים תספק החברה הישראלית את מערכת הריגול פגסוס. מיד נבין מדוע נחתמה העסקה מול מתווך ולשם מה סופקה, אבל עוד קודם, על היכולות המטורפות של התוכנה, כפי שמופיעות בחוזה. פגסוס יודעת לפרוץ לכל מערכות ההפעלה, מ-iOS של אייפון, דרך אנדרואיד ועד הבלקברי המאובטח ביותר עלי אדמות. המערכת משתלטת על כל הנתונים במכשיר, מתמונות דרך הודעות ועד מיקום המכשיר, כולל התראה על מפגשים של יעד המעקב עם יעדים אחרים שיוגדרו במערכת. ברצותה הופכת המערכת את הנייד למיקרופון סמוי שמשדר ללקוח של NSO את כל מה שנעשה בסביבת המכשיר הנייד שאחריו עוקבים. מצלמות הטלפון, אלה שאנחנו חושבים שיש לנו שליטה עליהן, פועלות ומשדרות וידאו רציף בזמן אמת, והכל בלי שבעליו של המכשיר ידע מכך. כן, המכשיר יעבוד כרגיל, לא תהיה לנו שום אינדיקציה שהנייד בכיס המכנס הפך למכשיר ריגול. בחוזה ניתן ללמוד גם כיצד שוטלים את פגסוס לתוך המכשיר הנייד. במכשירים רבים ניתן להתקין את מערכת הריגול בהתקנה שקטה שאינה דורשת התערבות מצד בעל המכשיר. במכשירים מורכבים יותר נשלחת הודעת SMS תמימה עם לינק לאתר מוכר שנמצא בשימוש תדיר אצל בעל המכשיר. כל כתובת אינטרנט יכולה להפוך ללינק זדוני, ואז בעת לחיצה על הלינק מתבצעת ההתקנה של פגסוס מבלי שהמטרה תרגיש שמשהו קרה. פגסוס שורדת כל עדכון תוכנה, נאמר במסמך, ויכולה לפרוץ לאפליקציות מוצפנות כמו וואטסאפ וטלגרם. במקביל להסכם שנחתם בין NSO לבין המתווך המקומי אופונג, באותו יום ממש נחתם הסכם בין אופונג לבין משרד התקשורת הגנאי להספקת מערכת פגסוס. סכום העסקה 8 מיליון דולרים. ההפרש בין אחוזים 2.5 מיליון דולרים הוא עמלת התיווך של אופונג ושותפיו. המפתיעה שבהם היא עורכת הדין פנינת ינאי, שקיבלה על חלקה בתיווך העסקה 80,000 דולרים. הנה העברות התשלום לחברה שבבעלותה ולחשבון הבנק שלה. הצגתי חברה שתמכה, ואין לי יכולת לדבר על זה בכלל. יש שם רק מתווך אחד, למיטב ידיעתי. זה אופונג, הוא המתווך. הצגתי חברה אמריקאית, ואני באמת לא יכולה להגיד על זה שוב. יש הרבה מאוד מעגלים של ישראלים שמעורבים בדברים האלה וגוזבים קופונים, כולל פוליטיקאים לשעבר, אנשי צבא, שבק, מוסד. כל מי שיכול ליהנות ולקחת חתיכה מהעוגה לוקח. בשלב מאוד מוקדם ניתן היה להבין שהעסקה בגאנה, איך לומר, מריחה רע. הציוד של פגסוס נשלח והותקן בכתובת הזאת בגאנה,
וזו אינה הכתובת של משרד התקשורת, המזמין כביכול של המערכת, כפי שהיא מופיעה באישור של משרד הביטחון הישראלי לעסקה. יש כאן הפקרות מוחלטת, גם בהתנהלות של החברה וגם בהתנהלות של משרד הביטחון שאמור לפקח עליה. אין ירידה לפרטים האלה. דוח סודי של סוכנות הביון של גנה שאנחנו חושפים כאן לראשונה מספק הסבר לפער בין שתי הכתובות, וזה לא טעות סופר. על פי דוח החקירה של B&I, סוכנות הביון הגנאית, מערכת הריגול הישראלית, פגסוס, נרכשה בחודשים שלפני הבחירות בגנה, על מנת לעקוב אחרי מפלגת האופוזיציה באותה עת. דירת המסתור שבה הותקנה המערכת היא בבעלות היועץ לביטחון לאומי, דמות פוליטית המקורב לנשיא באותה עת. התשלום בעבור המערכת נעשה מכספי משרד התקשורת, אבל גם דרך תורמים פרטיים של מפלגת השלטון באותה עת. עובדי NSO התקינו את המערכת בגנה, העבירו הדרכה שכללה הדגמה על כמה מכשירי טלפון ויצאו מהמדינה. ממסמכים שהגיעו אלינו עולה כי העסקה התפוצצה כעבור כמה חודשים על רקע סכסוך כספי עם המתווך המקומי. האם בחודשים האלה המערכת שימשה לריגול פוליטי? ב-NSO שמענו בתחילה הכישו שהיו בכלל בגנה, בהמשך כבר מסרו גרסה חדשה ולפיה הם פרסו את המערכת במדינה, אבל העסקה פוצצה עוד לפני שהמערכת הפכה מבצעית. לטענתם בשל הנורות האדומות שנדלקו בנוגע למטרות הלקוח. אני יכול להגיד שהתגובה הזו סותרת לחלוטין תגובות קודמות של NSO, שהמערכת אף פעם לא הייתה בגנה ולא הגיעה לגנה והם לא פעלו בגנה. ולכן גם כשאני משווה את ההכחשות הגורפות והמוחלטות של NSO במדינות אחרות, התחושה לפחות האישית שלי זה שלחברה יש אפס אמינות, היא פועלת באפס שקיפות, וזה קשור גם למדיניות של משרד הביטחון להסתיר את כל המידע. כך או כך, ב-2017, מיד אחרי הבחירות וחילופי השלטון במדינה, שכרה הממשלה החדשה את שירותיה של חברה ישראלית בשם מגידו שעוסקת במודיעין עסקי וסייבר. חקירה משותפת של החברה הישראלית וסוכנות הביון הגנאית חשפה פרשת שחיתות אחרת, שבה פקידי מדינה בכירים שלשלו לכיסה מאות אלפי דולרים מהעסקה הכושלת. בגן המטרה הייתה האופוזיציה. בעבר דווח נעשה שימוש לרעה במערכת לצורך ריגול אחר עיתונאים ופעילי זכויות אדם. אם תשאלו את עובדי החברה, אין להם בעיה מוסרית עם זה. אתה יודע מה זה פרק ה-80-20? המערכת הזאת הייתה אחראית על לעצור דברים נוראים כמו פיגועים, אבל בסופו של דבר אתה יודע ששם את זה בידיים של בן אדם, כל בן אדם, אוקיי? אז 80-20, אתה יודע, זה יהיה 80 לטובה. אתה שומע מה התוצאות שהמערכת עשתה, פיזית, כאילו משהו שאתה יודע, התקנת כעבור כמה חודשים אתה שומע שעשו שימוש לרעה. זה לא מערער אותך? אני לא הרגשתי שום בעיה מוסרית לעבוד בחברה. מחברת NSO נמסר בתגובה, השתלשלות האירועים בגנה ממחישה היטב את יישום מדיניות האתיקה וזכויות האדם הקפדנית שהחברה חרתה על דגלה. לאחר קבלת כל היתרים כחוק, ביצעה החברה התקנה של הציוד הטכני בגנה בלי להפעילו. כמה חודשים לאחר מכן, במהלך ההדרכה ללקוח, עלו תהיות מהותיות מצוות ההדרכה הישראלי באשר לאתיקה ואופן השימוש העתידי של גנה במערכת. לאחר הבדיקה הוחלט בצעד חריג שלא לאפשר ללקוח להפעיל את המערכת. חברת מגידו מסרה בתגובה, החברה עוסקת במודיעין עסקי ואינה נוהגת להגיב על פרסומים הקשורים לפרויקטים, בין אם ביצעה אותם ובין אם לא.